היום שוב אנחנו הולכים לסרט. 25 ביולי זה יום ההולדת, תאריך של יום ההולדת הלועזי שלי. מה תאכלו לי? היום הולדת, כן? 32. בין 32. שבוע הבא זה יהיה בתאריך העברי. שלום. שלום. מה תאכלי לבנד? הרבה עושר, בריאות, פרנסה, וככה צריך לעשות וידאו, אני למעלה. עושר, בריאות, פרנסה, ושלום בית איתי. תודה רבה. ומה אתה? הלו, ארצ'י. הוא לא בקטע. תחזור הביתה, תחזור הביתה. עוד פעם פארצ'יק. קטר. פאר הקטן עושה בעיות. מה אתה מאחל לי? את היום הולדת? מה אתה מאחל לי ליום הולדת? תראה אותך, תראה אותך. לפני 32 שנה ירד אור לעולם, ושמו בנת. מחכים, מחכים, מחכים לאוטובוס שיקח אותנו מפה ישר לתימן. תמיד אוהבים לשיר הנהג שלנו חבר'ה מן, הוא ייקח אותנו לתימן. אבל אני שואל, הרי כל התימנים כבר בארץ, הביאו אותם במרבד הקסמים. זוכרים את זה? התימנים, מבצע, זה היה. מבצע, הבאת יהודי תימן. אז כאילו הם באו לפה, אז למה צריך לשיר, קח אותנו לתימן? לא מבין את זה. חבר'ה. בקיצור, אנחנו יוצאים לסרט מלך האריות. קודם אנחנו נלך למסעדה, אחר כך למלך האריות. מוכנים? בלבלנו בתחנה. כן. זה עמק הצבעים, הצבעים. מקום מאוד יפה לטייל בו, כדאי לכל עם ישראל. הריח של הבנזין פה, תחנת דלק, ממכר, חבל על הזמן. תיזהרו. הגענו לתחנה, מחכים, כמו חוד ראש.